Itamar? היי, תמר. למה לא ענית לי? איך היה בית ספר? הכנתי לך תמרה כשאתה הכי אוהב. אתה רוצה? לא, אני רוצה קודם פסטה. מה? אני רוצה קודם פסטה. פסטה? אוקיי. תמר? תגיד, איך היה בית הספר היום? איפה אבא? מה? איפה אבא? בעבודה. הוא עשה קצת מלח, לא? לאיפה אתה הולך? אני רוצה לראות סדרה. מה את רוצה לראות? אסלח על אמא שלי, ואני לעולם לא אשכח, וכמה זמן שיעבור, אני אזכור. אתה מתגעגע לאמא שלך? כן. אני גם קצת אמא שלך, לא? התחתנתי עם אבא שלך. גם אותי אוהב קצת? לא. טוב, לילה טוב, איתמר. חלמת חלום רע? לא, דווקא היה לי חלום טוב על אמא שלי. וגם את היית שם. הפכת למפלצת. אוקיי, תמר. קדימה. צריך ללכת לבית ספר. זה בסדר, אני יכול לבד. אוקיי. ביי. ביי, תמר, שיהיה לך יום טוב בבית ספר.
חושבת שכחת משהו? תודה.